אוטוטו יש לך מרנט ואתה מרגיש אבוד, הסרטון הזה בשבילך. אז עוד חודשיים אני מתחילה סוף סוף תואר ראשון. והדבר האחרון שאני רוצה להתעסק בו בזמן התואר זה קורסי אנגלית. לא רק שזה עולה אלפי שקלים, אין סיכוי שאני רצה פעמיים בשבוע לקמפוס על משהו שהוא בכלל לא המקצוע שלי. אז עשיתי קצת מחקר וגיליתי את לקסיבוס, אתר שכל המטרה שלו היא להקפיץ את הציון שלי ושלכם בבחינה. בלקסיבוס תוכלו למצוא מערכת לימוד מילים מתקדמת, ובה כל המילים שעלולות להפיל אתכם במבחן בזמן אמת. בנוסף, תוכלו להתנסות בעשרות סימולציות ברמות שונות, שמדמות את המבחן האמיתי ויכין אתכם בצורה הכי טובה שיש. האתר סופר נגיש, נוח, ואפשר ללמוד מכל מקום שרוצים. לא יודעת מה איתכם, אבל אני קיבלתי 134 בבחינה. זאת אומרת שיש לי פטור מקורסי אנגלית בכל מהלך התואר, ולא רק אני. מעל 5,000 סטודנטים ניסו את לקסיבוס והשיגו את הציון שהם תמיד חלמו עליו. הם לא צריכים לעשות קורסי אנגלית, כי הם טיפה השקיעו לפני התואר. אז למה אתם מחכים? תנסו את לקסיבוס עוד היום עם 3 סימולציות בחינם, ככה שבאמת אין לכם מה להפסיד. משאירה לכם כאן קישור למטה עם מבצע מיוחד לכל הצופים שלי, עם 50% הנחה לזמן מוגבל. אתם עוד תודו לי על זה.